גגה תוקיטו. גגה תוקיטו. גגה תוקיטו. עכשיו אולי יעשה לי. גגה. גגה תוקיטו. פרוס כנפיים. גגה תוקיטו. גגה תוקיטו. תוקיטו. גגה תוקיטו. גגה תוקיטו. תוקיטו. גגה. יאללה, תרקוד. גגה תוקיטו. גגה תוקיטו. כן, גגה תוקיטו. תוקיטו. איזה חמוד. כל הכבוד, גגה. כל הכבוד. ליטוף מילואדי. כל הכבוד, גגה. תראה לך גם בוטן. תביא את זה לי, סליחה. משחק. גגה תוקיטו. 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 גגה תוקיטו. תוקיטו. עכשיו יעשה כמוני. יאללה. גגה תוקיטו. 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 גגה תוקיטו. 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 לרקוד, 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 לרקוד. תוקיטו. תוקיטו. לרקוד, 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 לרקוד. תוקיטו. תוקיטו. גגה תוקיטו. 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 גגה. גגה תוקיטו. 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 תפתח כנפיים. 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 כנפיים וכנפיים. כנפיים. כנפיים. עכשיו אתה. כנפיים. כנפיים. חיים. כנפיים. ראית איך הוא מקשיב לי? לא עושה לך את הדברים האלה? תוקיטו. אתה רוצה להגיד שהוא לא עושה לך את הדברים האלה? רגע. כנפיים. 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 כושר. 1, 2 ו3. 1, 2 ו3. כל הכבוד. 1, 2 ו3. 1, 2 ו3. 1, 2 ו3. טוב אתה. 2. יופי! כל הכבוד. כל הכבוד לגגו. כל הכבוד. גגה תוקיטו. יאללה, טפה. טפה. תוקיטו. פתח, כנפיים, כנפיים, כנפיים וכנפיים. עכשיו אתה. צריך להשוויץ, רגע הוא יעלה. כנפיים, כנפיים, כנפיים וכנפיים. כנפיים. תוקיטו. כנפיים. כנפיים. תוקיטו. כנפיים, כנפיים, כנפיים וכנפיים. עכשיו רגל, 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 רגל שנייה, רגל שנייה, רגל, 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 כן, כנפיים, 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 אתה כזה חמוד, בוא קבל חיבוק. הוא מבין שזה עושה דברים שהם בסדר, נכון? כן, תכף תתן לו עט. תפתח אותי. הוא טעה אותי. תני לו עט. כנפיים, כנפיים, כנפיים וכנפיים. יופי,
לא יכול, זה לא תכנון אותו. כן. עכשיו. שומע, תסתכל. הוא מדגים. תוכי טוב. לרקוד, לרקוד. שהיית במרכז אתה עושה לי חשעה. ראש, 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 ראש. ראש, ראש, ראש. בבקשה, תקיסה, גוגו. תעשה ככה, תוקי טוב, תוקי טוב. תוכי. יופי! כל הכבוד. תוקי טוב. תוקי טוב? תוכי טוב. מה עושה? הוא ראה עליי זבוב, בגלל זה. הוא רצה למשוך אותי בגלל זבוב. תוכי טוב. ועוד את הזבוב. בטח. תלכו דרוך. הוא רוצה הרבה לטוב עם התוקי הזה. תוקי טוב, תוקי טוב. יופי! כל הכבוד! תוקי טוב, זה לא עושה לי בראש. עכשיו, תוקי טוב, תוקי טוב, תוקי טוב. טוב אתה. תוקי טוב. טוב.